שלום לכם תלמידים, ברוכים הבאים לשיעור שלנו. אני המורה נעמה, והיום נעסוק בקו הישר. השיעור הזה מיועד לתחילת כיתה י' 4 או 5 יחידות, או אם אתם רוצים ללמוד את הנושא הזה. השיעור הזה הוא במסגרת שיעורים שיעזרו לנו השנה וגם בשנים הבאות ללמוד ביחד בצורה היברידית, חלק בבית הספר, חלק בבית, עד שנוכל לחזור ללמוד כרגיל. אז מה אנחנו הולכים ללמוד היום? אנחנו נתעסק במשוואות של ישרים. חלק מהדברים אתם ודאי תכירו מחטיבת הביניים, וחלק אני מקווה שיהיו לכם חדשים. אנחנו נעסוק במשוואה המפורשת של הישר, במשוואה הכללית של ישר, במציאת שיפוע של ישר ומציאת משוואת ישר, ונעשה איזשהו סיכום בסוף. אז בואו נתחיל. הנושא הראשון שלנו, המשוואה המפורשת של הישר. אתם מכירים אותה, אולי אתם רק לא יודעים שככה קוראים לה. אז בואו נזכר מה זאת משוואה של ישר, משוואה מפורשת של ישר. זאת משוואה שהכרתם כבר בכיתה ח', שהיא נראית מהצורה y שווה mx ועוד b, כאשר m ו-b הם מייצגים מספרים, 3, 5, 17, מינוס 9, חצי. משוואה כזאת, y שווה mx ועוד b, היא נקראת המשוואה המפורשת של הישר, ובטח הכרתם אותה עד היום כמשוואת הישר. איך, למה קוראים לה בעצם משוואת ישר? מכיוון שאם אנחנו רוצים לתאר בתיאור גרפי את המשוואה הזאת, התיאור הוא קו ישר. הפרמטר M הוא שיפוע ישר. מתחילים להיזכר? תכף נזכיר הכל. והפרמטר B נקרא המקדם החופשי. איך זה נראה בגרף? אוקיי? בואו נסתכל לדוגמה איך אנחנו יכולים לסרטט גרף. נתנה לנו פה משוואת ישר. y שווה 2x ועוד 3, ואנחנו רוצים לסרטט את הגרף הזה. אז בואו נזכיר איך אנחנו מסרטטים גרף. אנחנו נבחר 3 נקודות, איזה שבא לנו, 3 ערכי x, ונחשב את ערכי y המתאימים. כל אחד מהזוגות, x ו-y שנקבל, איך אנחנו נקבל, עוד רגע אני אזכיר, מתאר נקודה בתוך מערכת הצירים, זוכרים את מערכת הצירים, שהיא נמצאת על הישר. הנקודה השלישית היא מיועדת לביקורת. בוודאי אתם זוכרים, ואם לא אז נזכיר, שברגע שיש לנו שתי נקודות, אפשר במישור, אפשר להעביר דרכם קו ישר אחד ויחיד. אז הנקודה השלישית תעזור לנו להיות, לבקר את עצמנו ולראות שצדקנו, ואכן שלושת הנקודות נמצאות על אותו ישר. איך אנחנו מוצאים את שיעורי ה-y? אנחנו לוקחים למשל את הנקודה, את שיעור ה-x מינוס 1, מציבים אותו פה, 2 כפול מינוס 1 מינוס 2, ועוד 3, 1, רושמים. לוקחים את 0, כמובן מקבלים 2 כפול 0 ועוד 3. 3, שימו לב שאת שתי הנקודות האלה כבר סימנתי על במערכת הצירים שלי. והנקודה השלישית לביקורת, לקחתי את x שווה 1, הצבתי אותו בפנים, 2 כפול 1, 2 ועוד 3, 5, 3 נקודות, ואני מעבירה דרכן בעזרת סרגל, או כאן המחשב סרטט לי, קו ישר. אוקיי? משוואת הישר היא מתארת לי את כל הנקודות, היא אוסף כל הנקודות שנמצאות על הישר הזה. יש לנו כאן עכשיו 4 נקודות שאני רוצה לדעת האם הן נמצאות על הישר או לא. כשיש לי גרף, אני יכולה ללכת ולבדוק. למשל, בואו ניקח את הנקודה 2-7. בואו נלך עם הסמן שלנו ב-2, נעלה פה עד למעלה, לאן הגענו? ל-7. זאת אומרת, אנחנו רואים מהגרף שהנקודה 2-7 נמצאת על הישר. אבל אנחנו יכולים גם לבדוק את זה אלגברית. איך לבדוק את זה אלגברית? יש לכם רעיון? יפה מאוד. אנחנו נציב במקום x 2 במשוואת הישר. 2 כפול 2, 4 ועוד 3, 7. משמע הנקודה 2, 7 נמצאת על הגרף, נמצאת על הגרף של הישר. בואו ניקח את הנקודה מינוס 2, מינוס 1, והפעם לפני שנבדוק בגרף, נבדוק קודם כל במשוואה. כשאני מציבה כאן מינוס 2, אני מקבלת מינוס 2 כפול מינוס 2 זה, סליחה, 2 כפול מינוס 2 זה מינוס 4, מינוס 4 ועוד 3 זה מינוס 1, יופי, הנקודה נמצאת על הישר, בואו נבדוק בגרף, נצא מ-x מינוס 2 ונגיע עד לכאן, מינוס 1, מצוין, אני עשיתי פה איזושהי בדיקה כפולה, גם גרפית וגם אלגברית. עכשיו נסו רגע בעצמכם לבדוק האם הנקודה 3-10 נמצאת על הגרף, מה אתם אומרים? אתם בהחלט צודקים, הנקודה 3-10 לא נמצאת על הגרף. אם אני אציב אותה במשוואה, אני אקבל
2 כפול 3, 6 ועוד 3, 9. הנקודה 3, 9 נמצאת על הגרף ולא 3, 10. אם אני אלך כאן, אני אראה שאני לא מגיעה, כן? אז כאן במקרה הזה יהיה לי קשה לבדוק. אם יש לכם סרטוט יותר גדול, אפשר לבדוק גם ולראות שהנקודה לא נמצאת. באותו אופן נבדוק את הנקודה 5, 13, והפעם נראה שהיא בהחלט נמצאת על הגרף של הישר, מכיוון ש5 כפול 2 ועוד 3 זה 13. אוקיי, אז באמת ראינו איזה נקודות נמצאות על הישר ואיזה נקודות לא נמצאות על הישר. ראינו את זה בעזרת חישוב וראינו את זה בעזרת התבוננות בגרף. כמובן שאת זה אנחנו יכולים לעשות רק אם סרטטנו את הגרף או בעזרת מחשב או על נייר משבצות בצורה מדויקת ובעזרת סרגל. אז בואו נדבר טיפה על המקדם החופשי, על ה-B. מהו בעצם המקדם החופשי? על פי המקדם החופשי, אנחנו יכולים לדעת באיזו נקודה הישר חותך את ציר ה-Y. למשל, באיזו נקודה הישר שלנו חותך את ציר ה-Y, אפשר להסתכל על המשוואה שלו ולראות שהמשוואה היא Y שווה 2X ועוד 3. אפשר לראות פה בגרף שהוא חותך באמת את ציר ה-Y בנקודה 0, 3. אוקיי? אז מה שכתוב כאן זה כמובן שגוי, בטעות צריך להיות כתוב פה 0, 3. אם B עצמו שווה 0, זאת אומרת שהמשוואה של הישר עוברת דרך ראשית הצירים. גרף הישר עובר דרך ראשית הצירים, והנקודה 0, 0 נמצאת על הישר, ולכן משוואת הישר במקרים האלו תהיה רק Y שווה MX. ה-B שלנו הוא 0. מה שנעשה עכשיו, נלך ונראה כמה דוגמאות בתוכנת גיאוגברה. אוקיי, אז בואו נראה מה יש לנו כאן. אנחנו עכשיו נראה ישרים שונים. בואו נתחיל. כאן אנחנו רואים את הישר y שווה x ועוד 1. אפשר לראות שהישר הזה הוא ישר עולה, השיפוע שלו חיובי, והנקודה שבה הוא חותך את ציר ה-y היא 0, 1, כמו ה-b שלו. אוקיי? בואו נראה דוגמה לישר אחר. משוואת הישר הזה היא y שווה 2x מינוס 3. גם הישר הזה הוא ישר עולה, עוד לא דיברנו על המשמעות של השיפוע, תכף נדבר עליה. אבל אנחנו רואים שהאיבר החופשי שלו, ה-b הוא מינוס 3, ואכן הוא חותך את ציר ה-y במינוס 3. אנחנו רואים את הנקודה 0 מינוס 3. הישר הבא שאנחנו רואים הוא הישר y שווה מינוס חצי x מינוס 5. קודם כל אנחנו רואים שהפעם מדובר בישר יורד. אנחנו יכולים לראות פה גם שהשיפוע שלילי, אז אתם נזכרים בדברים שלמדתם בעבר. ומכיוון שהאיבר החופשי בי הוא מינוס 5, אנחנו רואים שנקודת החיתוך של הישר הזה עם ציר ה-Y היא 0 מינוס 5. נמשיך ונראה פה ישר מעניין. הישר Y שווה 7. הישר Y שווה 7 הוא ישר שהשיפוע שלו הוא 0, יפה מאוד. זה ישר שהוא מקביל לציר ה-X, והוא חותך את ציר ה-Y גם כן באיבר החופשי, ב-7, כלומר, נקודת החיתוך שלו תהיה 0.7. ונראה ישר אחד נוסף, זה הישר, מה אתם אומרים, מה המשוואה שלו? מינוס 2X ועוד 3. שימו לב, להבדיל מ-2X מינוס 3, שהוא ישר עולה, הישר Y שווה מינוס 2X פלוס 3, הישר הירוק כאן, הוא ישר יורד, שחותך את ציר ה-Y במקום של האיבר החופשי ב-0.3. אוקיי, נחזור למצגת שלנו. אוקיי. אז נסתכל עכשיו על משוואת ישר שעובר דרך הנקודה 1.5 ובראשית הצירים. מה תהיה המשוואה של הישר הזה? מה אנחנו צריכים לדעת בשביל למצוא? אז כבר כמובן, מכיוון שהישר עובר דרך ראשית הצירים, אנחנו יודעים שה-B שלו הוא 0, כלומר, המשוואה שלו תהיה מהצורה y שווה mx. אבל אנחנו צריכים למצוא את השיפוע של הישר הזה. איך נמצא את השיפוע של הישר הזה? אנחנו יודעים, תסתכלו על גובה המדרגה פה, יצא לי טיפה עקום, לא נורא. כאן, במעבר שלנו מ-0 ל-1, עלינו במדרגות 5 יחידות, וצעדנו ימינה יחידה אחת. ולכן השיפוע שלנו הוא יהיה 5, אוקיי? יכולנו גם פשוט להציב את זה במשוואה, y שווה mx, ולקחת את הנקודה 1, 5. 5 שווה ל-m כפול 1, משמע m שווה 5, ומכאן שמשוואת הישר היא y שווה 5x. אוקיי, עכשיו אנחנו נדבר רגע על ישרים שמקבילים לצירים.
יש לנו ישרים שהם מיוחדים קצת, לא כמו הישר השחור והישר הירוק שמסורטטים לנו פה על על המערכת הצירים, אלא ישרים שהם מקבילים לצירים. בואו נתחיל עם ישר שמקביל לציר ה-X, כבר ראינו קודם בגיאוגברה את הישר Y שווה 7, עכשיו אנחנו רואים פה ישר שהוא מקביל לציר ה-X, והוא עובר דרך נקודה A, מה תהיה המשוואה שלו? אז בואו נראה רגע מה השיפוע שלו. השיפוע שלו במקרה הזה הוא 0. שימו לב, אנחנו כל הזמן נשארים קבועים, אנחנו לא עולים או יורדים לאורך כל הדרך, אנחנו הולכים על קו ישר קבוע מקביל לציר ה-X, לכן השיפוע שלנו הוא 0. במקרה כזה, המשוואה שלנו תהיה מהצורה y שווה ל-b, כלומר y שווה 5. זאת תהיה משוואת הישר האדום שמקביל לציר ה-X. מה יהיה עם משוואת הישר האדום השני? זה שמאונח לציר ה-X. במקרה הזה, המשוואה היא שונה. עד עכשיו מה שהכרנו, המשוואה המפורשת y שווה mx ועוד b, היא מתארת את כל הישרים חוץ מהישרים שמאונחים לציר ה-x. במקרה שישר מאונח לציר ה-x, זה הוא כלומר מקביל לציר ה-y, אם הוא מאונח לציר ה-x הוא מקביל לציר ה-y, גם יכול להתלכד איתו כמובן, המשוואה שלו תהיה x שווה ל-a, ש-a זה שיעור ה-x של הנקודה שדרכה הוא עובר. שימו לב שכל הנקודות על הישר הזה, כל הנקודות על הישר x שווה 1, שיעור ה-x שלהן הוא 1, ושיעור ה-y שלהן הוא משתנה. לישר כזה אנחנו נאמר שהשיפוע לא מוגדר. למה הוא לא מוגדר? תחשבו, בניצב, אנחנו עולים, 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 עולים לכאורה בגובה, או יורדים בגובה, תלוי מה נקודת הייחוס שלנו, אבל אנחנו לעולם לא מתקדמים מימינה או שמאלה. לכן אין לנו מה לדבר כאן על שיפוע. השיפוע כאן הוא לא מוגדר, זה לא שיפוע אפס, זה שיפוע שהוא לא מוגדר. אז בואו נראה רגע תרגיל קצר. אתם יכולים, ממש תרגיל קצר ופשוט, אתם תמיד יכולים לעצור את השיעור, כשאתם רואים אותו, לעשות פאוז, לפתור את התרגילים ולחזור, להמשיך איתנו, לבדוק שצדקתם. נתונה לנו משוואת ישר, y שווה mx ועוד 3, כלומר אנחנו לא יודעים מה השיפוע, אבל אומרים לנו שכאשר x שווה 1, אז y שווה 8. מיצו את m ובעצם מיצו את משוואת הישר. מה צריך לעשות בשביל למצוא את m? נכון מאוד, צריך להציב במקום x 1 ובמקום y 8, ולגלות מה השיפוע, וזה אכן מה שנעשה, אנחנו מקבלים 8 שווה ל-m כפול 1 ועוד 3, m שווה 5, ובעצם משוואת הישר שלנו תהיה y שווה 5x ועוד 3. אוקיי, אנחנו עוברים לדבר על משוואה כללית של ישר. מה זו משוואה כללית? משוואה מפורשת, בעצם את המשוואה המפורשת ראינו שזאת משוואת הישר שהכרנו, y שווה mx ועוד b, ועכשיו נכיר צורה אחרת לייצג ישרים, שהיא נקראת המשוואה הכללית של הישר. נתחיל כהרגלנו בתרגיל. תסתכלו, נתונה המשוואה. מינוס 2x ועוד y פחות 3 שווה ל-0. זה לא כל כך דומה למה שאנחנו מכירים, אבל גם עכשיו אנחנו יכולים להשלים טבלת ערכים. נשלים טבלת ערכים, נסמן את הנקודות במערכת צירים, ונראה איזה מין גרף יתקבל. מי בכלל אמר שמדובר פה על ישר? אולי זה בכלל פרבולה? אתם מכירים פרבולות, נכון? אולי זה מתאר משהו אחר? אולי עיגול? אולי, לא יודעת. בואו ננסה ונבדוק ונשאר איך זה, הגרף הזה היה נראה, אם היינו מסרטטים בו אין סוף נקודות. אוקיי, אז כשאני משלימה את טבלת הערכים, יוצא לי משהו מוכר. שימו לב, הנקודות מינוס 1-1, 0-3 ו-1-5, הן שלוש נקודות שגם היו על הגרף של התרגיל הקודם שלנו, y שווה 2x ועוד 3. למה התקבלו לי תוצאות זהות? הרי זה לא אותה משוואה. פה כתוב לי מינוס 2x ועוד y מינוס 3, ושם היה כתוב y שווה 2x ועוד 3. האם זו אכן לא אותה משוואה? אז זהו. מכיוון שהתקבלה טבלת ערכים זהה לתרגיל הקודם, זה רק חלק, הטבלה כמובן לא מתארת לנו את כל הנקודות, אלא אוסף נקודות קטן שאנחנו בחרנו, ומצד שני יש לנו גרף שתואם בדיוק את המשוואה y שווה 2x ועוד 3. המשוואות מהתרגיל הזה ומהתרגיל הקודם הן שקולות. אם אני אעשה פה סידור אחר של האגפים, אני אראה שאני יכולה להגיע בדיוק למשוואה y שווה 2x ועוד 3. תסתכלו, נעביר את המינוס 2x, נחבר 2x לשני הצדדים, נחבר 3, ונקבל בדיוק y שווה 2x ועוד 3. אפשר להגיע מהמשוואה הראשונה אל המשוואה השנייה, ומהמשוואה השנייה אל המשוואה הראשונה. אז מה זו בעצם משוואה כללית של ישר? זו צורה אחרת שאנחנו יכולים לייצג בה את הישר,
נראה שיהיו מקרים שיהיה לנו קל יותר לעבוד בצורה הזאת, ומקרים שיהיה לנו קל יותר לעבוד במשוואה המפורשת שאותה אתם מכירים מהעבר. וזאת משוואה מהצורה AX ועוד BY ועוד C שווה ל-0. A זה המקדם של X, B זה המקדם של Y ו-C הוא העבר החופשי. למשל, הדוגמה שראינו, 3X פחות 2Y ועוד 1 שווה 0. עכשיו, אני שולחת אתכם רגע לאיזושהי משימה קצרה. תבחרו בעצמכם מקדמים A, B ו-C, ואתם יכולים להציע דוגמאות משלכם למשוואות ישר כלליות. אפשר לבחור כל דבר, חוץ מ-0, 0, 0, שלא ייתן לנו, אם נבחר גם את A להיות 0, גם את B להיות 0 וגם את C להיות 0, אז לא נקבל קו ישר. אבל בכל, אני מבקשת מכם לנסות לתרגם את המשוואות למשוואות ישר מפורשות שאתם מכירים, ונזהות מה השיפוע ומה העבר החופשי, ואז לסרטט במחברת. אנחנו ניקח דוגמה אחת, אני מציעה לכם לעשות עוד דוגמה נוספת כזאת בבית, לפחות אחת. אז בואו נראה. אני בחרתי A שווה 4, B שווה 3, ו-C שווה 6. בעצם המשוואה שלי, המשוואה הכללית, היא תהיה 4X ועוד 3Y ועוד 6 שווה ל-0. אם אני רוצה עכשיו לתרגם את המשוואה הזאת למשוואת ישר מפורשת, אני רוצה לבודד את Y שיהיה באגף אחד בצד שמאל, את X בצד השני, והעבר החופשי בצד השני, ולהשאיר את Y בודד, לא 4Y או 3Y, אלא Y יחיד. מה שנקבל כזה, 3Y שווה למינוס 4X פחות 6, ואז Y שווה למינוס 4/30X פחות 2, והשיפוע שלי הוא מינוס 4/30, והמספר החופשי שלי הוא מינוס 2. אז אני כבר יודעת שאיפה תהיה לי נקודת החיתוך של הישר הזה עם ציר ה-Y, יפה מאוד, ב-0 מינוס 2. ומה השיפוע שלי? מינוס 4/30. כלומר, בכל צעד שאני הולכת ימינה, אני יורדת מינוס 4/30 צעדים בגובה. בואו נראה איך זה נראה. לקחתי פה כמובן מחשב וסרטטתי, והנה הקו הישר שלי. אוקיי. אנחנו נעצור כאן, נצא להפסקה, ואחרי ההפסקה נדבר על מציאת שיפוע של ישר, ועל מציאת משוואת ישר. אז להתראות בינתיים.
אהלן, חזרנו אחרי ההפסקה, אנחנו בשיעור שעוסק בקו הישר, ואנחנו צוללים עכשיו פנימה לתוך מציאת שיפוע של ישר, זה התת נושא הבא שלנו. אז נזכיר, מה זה בעצם שיפוע של ישר? שיפוע של ישר שהוא לא מעונך לציר האופקי, לציר X, הוא מתאר את מידת התלילות של הישר. אם פעם יצא לכם לנסוע ברכבל, אז אתם יכולים, אם עליתם ברכבל למשל למנרה, אמנם הרכבל היא לא בדיוק קו ישר, אבל ראיתם כמה ההר תלול, ואתם נמצאתם קודם בנקודה מסוימת בתחתית ההר, הייתם על הרכבל, עליתם במעין קו ישר, והגעתם למעלה, יכולתם לחשב כמה עליתם בגובה, ולחלק את זה במרחק האופקי, ולגלות מה השיפוע שלכם. אז כאשר הישר עולה, השיפוע הוא חיובי. אם הישר הוא ישר אופקי, מקביל לציר ה-X, השיפוע הוא אפס, ואם הישר יורד, אז השיפוע שלנו שלילי. איך אנחנו נהגנו או נוהגים לקבוע את גודל השיפוע? בעצם לפי גודל המדרגה הנוצרת. כמובן אנחנו מדברים פה על שיפוע של ישר. אם נקודה נעה לאורך הישר יחידה אחת, ימינה בדיוק, אנחנו נמדוד את ההפרש בגובה. אז בואו נראה, נדגים את זה בעזרת גיאוגברה. אוקיי, נעבור רגע ל... בואו נדגים את השיפוע של ישר. יש לנו כאן את הנקודות A ו-B, כרגע הנקודות A, הנקודה A היא מינוס 2-1 והנקודה B 2-3, תכף אנחנו נשחק עם הנקודות ונזיז אותם כך שנקבל שיפועים מסוגים שונים, שיפוע חיובי, שיפוע שלילי, שיפוע יותר גדול מאחד, שיפוע קטן מאחד, ונראה גם מתי השיפוע יהיה 0. אז בואו נתחיל, תסתכלו, הנה כאן אנחנו רואים את המדרגה, מדוע השיפוע פה הוא 1, מדוע השיפוע של הישר הזה הוא 1, מכיוון שכאשר אנחנו נעים יחידה אחת ימינה בכיוון האופקי, אנחנו עולים בדיוק יחידה אחת למעלה בגובה. אז אנחנו רואים שהמדרגה שלנו היא מדרגה בגודל אחת. אם עכשיו אני אהפוך את המדרגה שלנו, שימו לב, תראו מה אני עושה פה עכשיו, אני רוצה להפוך את המדרגה שלנו למדרגה בגודל 2. איך עשיתי את זה? זזתי את הנקודה, אבל מה שאפשר לראות זה כאן, שכאשר אני זזה יחידה אחת ימינה, אני עולה בגובה שתי יחידות, ולכן השיפוע שלי הוא 2. שימו לב שהמשוואה שלי היא y שווה 2x ועוד 3, שיפוע 2, והאיבר החופשי שלי הוא 3, כי זאת נקודת החיתוך עם ציר ה-x, עם ציר ה-y, סליחה. אני רוצה להגדיל עוד יותר את השיפוע שלי, אוקיי? אני רוצה להגדיל אותו עוד יותר, ולהפוך אותו להיות שיפוע פה 3. הנה תראו מה קרה כאן. כאן כאשר הלכתי ימינה נקודה יחידה אחת, עליתי 3 יחידות בגובה, ומשוואת הישר שלי היא y שווה 3x ועוד 5. אני יכולה להמשיך כך עוד ועוד, אוקיי? תראו, ככל שאני אגדיל בעצם את השיפוע, אתם רואים מה קורה למדרגה, פה השיפוע הוא כבר כמעט 10.5. אני יכולה גם כמובן להקטין את השיפוע שלי. למשל, השיפוע שלי כאן, כאן השיפוע שלי הוא 2, השיפוע שלי יכול להיות גם, בואו נזיז את נקודה A, השיפוע שלי כאן הוא 1, והשיפוע שלי גם יכול להיות חצי למשל, תסתכלו, רואים? עכשיו אני מזיזה אפילו, אני מקבלת פה שיפועים עוד יותר, עוד יותר, עוד יותר קטנים, הנה כאן אני רוצה שתראו את המדרגה, כאן המדרגה שלנו היא 0.54, אוקיי? כמעט חצי, עוד רגע נזיז, הנה בדיוק הגענו לשיפוע חצי, מדוע השיפוע שלנו חצי? מכיוון שכאשר אני הולכת יחידה אחת ימינה, אני עולה בגובה בדיוק יחידה אחת. עכשיו, אם אני אזיז את נקודה B להיות כאן על הציר הזה, בואו ננסה לשים אותה בדיוק במקום הזה, במקרה כזה אנחנו רואים שהשיפוע שלנו הוא אפס, כי כאן אנחנו כל הזמן מתקדמים על הציר האופקי, ואנחנו לא עולים למעלה, לא מתקדמים בגובה, אלא נשארים כל הזמן באותו הגובה. במקרה כזה, שיפוע הישר שלנו יהיה אפס. נעבור עכשיו לראות מצב של שיפוע שלילי. אוקיי? תסתכלו כאן למשל, כאן השיפוע שלנו הוא מינוס חצי. מדוע השיפוע הוא מינוס חצי? כי כשאני הולכת ימינה יחידה אחת, ירדתי בגובה חצי יחידה. בואו נהפוך את השיפוע שלנו לשיפוע של שלושת רבעי, מינוס שלושת רבעי. כאן כאשר אני הולכת יחידה אחת ימינה, אני יורדת מינוס שלושת רבעי ביחידה בגובה. ותסתכלו על משוואת הישר שלי, היא מינוס 0.75x. ועוד חצי, כי נקודת החיתוך שלנו עם ציר ה-Y היא בחצי.
באותו אופן אני יכולה ללכת ולהגדיל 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 את השיפוע, אוקיי, הנה אני מגדילה אותו עכשיו, השיפוע כבר הוא מינוס 2, השיפוע שלי יכול לעלות להיות מינוס 5, ולרדת להיות מינוס 5, וכן הלאה וכן הלאה. אז הנה אנחנו רואים מה קורה כאשר הישר חיובי, השיפוע שלנו הוא, כשהישר עולה השיפוע חיובי, כשהישר יורד השיפוע שלילי, ונחזור למצגת שלנו לסדר את הדברים. אוקיי, אז נמחיש את זה ונסגור את כל העסק דרך תרגיל. כל הישרים שבסרטוט מסורטטים פה לא מעט ישרים, כולם עוברים דרך הנקודה אחת אחת. בואו תסבירו לי בבקשה, למה המשוואה שעסקנו בקודם, 3x מינוס 2y ועוד אחת, לא מתאימה לאף אחד מהישרים בסרטוט? מה אתם אומרים? למה היא לא מתאימה לאף אחד מהישרים בסרטוט? איך אפשר לבדוק? מה שמשותף לכל הישרים פה שהם עוברים דרך הנקודה אחת אחת. אנחנו נציב עכשיו את הנקודה במקום x1 במקום y1 במשוואה, ונראה אם נקבל פסוק אמת. כאשר אנחנו מציבים אותה, אנחנו מקבלים 3 פחות 2 ועוד 1, זה כמובן שונה מ-0, כלומר, הישר לא עובר דרך הנקודה 1-1. ולכן, אף אחת ממשוואות הישרים, מהגרפים שנמצאים כאן על מערכת הצירים, לא מתאים למשוואה שלנו. מה כן יהיה השיפוע של הישר 3x פחות 2y ועוד 1 שווה 0? זוכרים, פה נתונה לנו משוואת הישר במשוואה הכללית של הישר. אבל האם השיפוע שלנו פה הוא מינוס 2? הוא 3? בואו נראה. האם שיפוע הישר 3? לא. רק כאשר יש לנו את הצורה המפורשת של הישר, אז המקדם של x הוא השיפוע. כאשר משוואת הישר לא נתונה בצורה המפורשת, או בצורה כללית, או בצורה אחרת, אנחנו קודם כל צריכים לבודד את y. נעשה את זה די בקלות, מ-3x מינוס 2y ועוד 1 שווה 0, נעביר אגפים ונחלק ב-2, נקבל y שווה 1.5x ועוד חצי. כלומר, אנחנו מקבלים ששיפוע הישר שלנו הוא 1.5, וה-b, האיבר החופשי, הוא חצי. אוקיי, וזה כמובן לא אף אחד מהישרים שמסורטטים לנו כאן. בואו ננסה למצוא את משוואת הישר שמסומן בכחול. מה בעצם יש לנו? אנחנו יודעים שהוא עובר דרך הנקודה 1-1, ומה עוד אנחנו יודעים מלהסתכל עליו? יפה מאוד. אנחנו רואים שהישר חותך את ציר ה-y בנקודה 0.3. אם הוא חותך את ציר ה-y בנקודה 0.3, כבר מצאנו את b. מה הדבר שנותר לנו למצוא? נותר לנו למצוא את השיפוע, את n. אבל מה המשמעות הגיאומטרית של השיפוע? בעצם הראינו כבר מקודם בגיאוגברה, שכאשר הגודל של השיפוע נקבע לפי הגובה של המדרגה. המדרגה יכולה להיות עולה או יורדת, אם הישר עולה המדרגה עולה, אם הישר יורד המדרגה יורדת, וזה בעצם מתאים לגודל השינוי של יחידה אחת בגודל של x. ראינו שהשיפוע יכול להיות חיובי אם הישר עולה, שלילי אם הישר יורד, ואפס אם הישר מקביל לציר ה-x. במקרה שלנו, במקרה של הישר הכחול, הישר יורד, ולכן אנחנו מקבלים שהשיפוע הוא יהיה שלילי, ואנחנו רואים שהוא מינוס 2. למה הוא מינוס 2? תסתכלו. במעבר מ-0.3 ל-1.1, הלכנו יחידה אחת ימינה, וירדנו שתי יחידות בגובה. ולכן השיפוע שלנו יהיה מינוס 2. עכשיו מצאנו שהשיפוע הוא מינוס 2, אנחנו יודעים שה-b הוא 3, הנה מצאנו את משוואת הישר, y שווה מינוס 2x ועוד 3, אנחנו נראה עוד רגע גם איך פותרים את זה אלגברית. אוקיי, בואו נסתכל על הישר הירוק. אומרים לי שהישר הירוק הוא עובר חוץ מהנקודה 1-1, כמו כל הישרים בסרטוט, גם דרך הנקודה 6-3. ומבקשים ממני למצוא את השיפוע שלו. איך אני יכולה למצוא את זה? הרי אין לי פה מדרגה של יחידה אחת. אז מה אני אעשה? אנחנו נציב את שיעורי הנקודות במשוואה. אנחנו יודעים שמשוואה של ישר היא y שווה ל-mx ועוד b. יש לנו שתי נקודות. נציב פעם אחת את 1-1, פעם אחת את 6-3, ונראה מה השיפוע שנקבל. בואו נסתכל. אם אנחנו מציבים את הנקודה 6-3, נקבל 3 שווה m כפול 6 ועוד b. אם נציב את הנקודה 1-1, נקבל 1 שווה ל-m כפול 1 ועוד b. קיבלנו פה מערכת של שתי משוואות בשני נעלמים. בואו נזכיר איך אפשר לפתור משוואה כזאת, מערכת משוואות. אנחנו נחסיר את המשוואה השנייה מהמשוואה הראשונה. זה יעזור לנו, ניפטר מה-b ונשאר עם משוואה אחת עם נעלם 1m. מה אנחנו מקבלים? 3 פחות 1 זה 2. 6m פחות m זה 5m, נקבל ש-m שווה 2/5, כלומר m שווה 0.4. השיפוע שלנו הוא 0.4,
כלומר, מה המשמעות הגיאומטרית של זה? שעל כל יחידה שאנחנו הולכים ימינה, אנחנו עולים 0.4 יחידות בגובה. זה שיפור עדיין נמוך. עכשיו, את מה שעשינו, אנחנו רוצים לעשות באופן כללי, כלומר, לתת נוסחה לשיפוע של ישר שעובר דרך שתי נקודות כלשהן, אוקיי? כי עשינו תהליך שהוא התאים לשתי נקודות ספציפיות, ואנחנו רוצים עכשיו למצוא ממנו כלל, שיתאים לנו לכל שתי נקודות שאנחנו יודעות יודעים שנמצאים על ישר, נמצאות על אותו ישר. אז אנחנו רוצים למצוא את השיפוע של ישר שעובר דרך שתי נקודות כלשהן. נקרא לנקודה אחת x1 y1 ולנקודה השנייה x2 y2. וכמובן אנחנו נדרוש ששיעורי ה-x'ים שונים, כי אם שיעורי ה-x'ים שווים, אם x1 שווה ל-x2, אנחנו בעצם מקבלים ישר שהוא מאונח לציר ה-x, מקביל לציר ה-y, וכבר אמרנו שבמקרה כזה השיפוע שלו לא מוגדר. אנחנו בוחרים לקרוא לנקודות x1, y1 ו-x2, y2 כדי לסמן את האינדקסים שלהם, שנוכל להבחין ביניהם. עכשיו אנחנו אומרים לנו ששתיהם נמצאות על אותו ישר. המשוואה של הישר היא y שווה mx ועוד b. אז נציב y2 שווה ל-mx2 ועוד b. y2 שווה y1 שווה ל-mx1 ועוד b. איך פותרים מערכת משוואות כזאת? כמו שפתרנו קודם. אבל אנחנו לא נקבל עכשיו פתרון מספרי, אלא נקבל בעצם נוסחה. כי כאשר אנחנו מחסירים פה משוואה ממשוואה, תראו מה קיבלנו. y2 פחות y1, ובצד השני אנחנו מקבלים m, אם נוציא אותו כגורם שותף, כפול x2 פחות x1. אנחנו רוצים לבודד את n, כי אנחנו רוצים למצוא את השיפוע, אז נחלק, אנחנו מותר לנו לחלק. למה מותר לנו לחלק? כי בוודאות הביטוי הזה שונה מ-0. הגדרנו ש-x1 שונה מ-x2, ולכן x2 פחות x1 הוא לא 0, אנחנו לא מחלקים 0. אנחנו זוכרים שתמיד כשאנחנו מחלקים באיזשהו ביטוי שהוא לא מספר, אנחנו חייבים להיות בטוחים שלא חילקנו ב-0. מה קיבלנו? קיבלנו שהשיפוע של ישר שעובר דרך שתי נקודות, ניתן על ידי הנוסחה הבאה, y2 פחות y1 חלקי x2 פחות x1. והנוסחה הזאת תהיה נוסחה שתשמש אותנו מעכשיו לנצח, ונוכל להשתמש בה תמיד, והיא גם אפילו מופיעה בדף הנוסחאות, אז לא צריך לזכור אותה בעל פה, למרות שהיא מאוד קלה להבנה ולשחזור. בואו נשתמש בה. אנחנו מצאנו דרך אלגברית למצוא שיפוע של ישר שעובר דרך שתי נקודות. האם יכולנו למצוא את הנוסחה הזאת גם בדרך גיאומטרית? התשובה היא כמובן כן. שימו לב, הפעם לא נקרא לנקודה הזאת A, אפילו שאנחנו יכולים לספור פה משבצות ולראות איפה נמצאת A ואיפה נמצאת B, אבל זה לא משנה, גם אין לי פה מערכת צירים מדויקת. פשוט שמתי שתי נקודות במישור ונחבר. אנחנו רוצים לראות איזו מדרגה נוצרת בין שתי הנקודות האלה, ושוב אתם רואים שגם כאן X1 לא שווה ל-X2. מה בעצם הגודל של המדרגה? אוקיי? הגודל של המדרגה הוא ההפרש פה בגבהים. בואו נראה את זה בגיאוגברה. בואו נעבור ונראה את זה בגיאוגברה. בואו נראה מה קורה לנו כאן. יש לנו שתי נקודות, איפשהו, נקודה A, X1, Y1, ונקודה B, X2, Y2, ואנחנו מעבירים ביניהן ישר, ואנחנו רוצים למצוא את השיפוע שלו. אז בשלב ראשון, אנחנו באמת לא יודעים מה גודל המדרגה. אנחנו לא יודעים מה גודל המדרגה כשאנחנו עושים צעד אחד ימינה. ולכן מה נעשה? אנחנו נמצא את נקודה C, נוריד אנך מנקודה B ונעביר עוד קו אנך לציר ה-X ומקביל לציר ה-X מ-A ומ-B, ושני האנכים האלה נפגשים בדיוק בנקודה C. שימו לב ששיעור ה-X של נקודה C הוא כמו שיעור ה-X של נקודה B, כי עברנו פה אנך לציר ה-X או קו מקביל לציר ה-Y, יש לשתי הנקודות האלה את אותו שיעור X, שיעור X2. מנקודה A העברנו קו מקביל לציר ה-X, ולכן יש לנקודה C את אותו שיעור Y כמו לנקודה A. מה אנחנו עושים עכשיו? בואו נראה בשלב הבא. בעצם אנחנו רואים ששני המשולשים שנוצרו לנו פה, משולש ABC ומשולש AED, משולש AED הוא משולש שאנחנו יודעים שגודל הצלע AD הוא יחידה אחת, ואנחנו לא יודעים את גודל ED. זה בדיוק מה שאנחנו רוצים לדעת, את המדרגה שלנו. אבל שני המשולשים האלה הם משולשים דומים. מדוע הם דומים? יש לשניהם זווית משותפת, זווית A וזווית ישרה כאן. אז יש לנו זווית, שני המשולשים הם משולשים דומים. אוקיי,
מה זה אומר? זה אומר ש-M לחלק לאחת, היחס בין הצלע ED לצלע AD, הוא יהיה כמו היחס בין BC ל-AC. כלומר, אם נצליח למצוא מה זה BC חלקי AC, נמצא למעשה את השיפוע שלנו. ואכן, בואו נראה. מהו הגודל של הקטע BC? הגודל של הקטע BC הוא ההפרש בין ה-Y. אורך הקטע BC הוא Y2 פחות Y1. מהו אורך הקטע AC? ההפרש בין ה-X'ים, X2 פחות X1. אוקיי? ולכן מה שנקבל בעצם זה גם בדרך גיאומטרית את נוסחת השיפוע. Y2 פחות Y1, שזה BC, חלקי X2 פחות X1. ואנחנו רואים שאותה נוסחה עובדת לנו, או הראינו את הנכונות שלה, גם בצורה אלגברית וגם בצורה גיאומטרית. אז יש לנו נוסחה, אנחנו יכולים להתחיל להשתמש בה. בואו נחזור אל התרגיל. האם בין הישרים שבסרטוט קיים ישר שהשיפוע שלו הוא מינוס 3? אם כן, נסמן אותו וננמק, ואם לא, נסביר למה לא, ונמצא את המשוואה של הישר שעובר דרך 1-1 והשיפוע שלו הוא מינוס 3. תראו, אנחנו מסתכלים פה על הסרטוט, וזוכרים שמצאנו את הישר הכחול, הוא היה y שווה מינוס 2x ועוד 3. הוא הישר היורד עם השיפוע השלילי הכי תלול שלנו. אז הישר y שווה, שהשיפוע שלו הוא מינוס 3, הוא ישר עוד יותר תלול, הוא לא נמצא. ולכן אף אחד מהישרים האלה פה, שמסורטטים בציור שלנו, הוא לא ישר עם שיפוע מינוס 3-3, עובר דרך הנקודה 1-1. אז מה כן נעשה? אנחנו נמצא אותו. יש לנו שיפוע מינוס 3, יש לנו נקודה 1-1, אנחנו הולכים להציב במשוואת הישר, y שווה mx ועוד b, ואכן אנחנו מציבים פה, מקבלים ש-b שווה 4, והמשוואה המבוקשת שעכשיו היא מסורטטת פה באדום, היא y שווה מינוס 3x ועוד 4. אוקיי, בסדר? אז מה שעשינו עד עכשיו, בפרק הזה, למדנו, הזכרנו על שיפוע של ישר, איך שיפוע הוא חיובי, הישר עולה, שיפוע שלילי, הישר יורד, ולמדנו את הנוסחה למציאת שיפוע של ישר על פי שתי נקודות נתונות. אנחנו נעבור לחלק האחרון, שהוא נוסחה למציאת משוואת ישר על פי נקודה ושיפוע. איך נעשה זאת? אנחנו נרצה לפתח נוסחה שברגע שיהיה לנו נקודה שישר עובר דרכה ואת השיפוע, נוכל למצוא את המשוואה שלו. בואו נראה, זה די קל ופשוט. אנחנו מכירים את y שווה mx ועוד b. נלך לנוסחה y שווה mx ועוד b ונציב בה את הנקודה שלנו, את y1, x1. עכשיו נחסיר משוואה ממשוואה, למעשה כבר עשינו את הדבר הזה קודם, ומה נקבל? נקבל y פחות y1 שווה ל-m כפול x פחות x1. למעשה המשוואה הזאת, זאת משוואה של ישר שהשיפוע שלו הוא m, והוא עובר דרך הנקודה x1 y1. נחזור לגיאוגברה ונראה מדוע זה נכון. אוקיי? בואו נראה דוגמה. יש לנו פה ישר שהמשוואה שלו, השיפוע שלו הוא 1.2. ועכשיו נתונה לנו נקודה כלשהי, xy, שנמצאת על הישר הזה, וכמובן יש לנו גם את הנקודה A, שאנחנו לא יודעים את שיעור ה-X או ה-Y שלה, אבל אנחנו מסמנים אותו כ-X1 Y1. מה שנקבל כאן, כמובן אנחנו נארגן לנו עכשיו את, את שני הענכים כמו שעשינו קודם, נעביר ענך, שענך לציר ה-X וענך לציר, ענך לציר ה-X וענך לציר ה-Y, דרך נקודה A ונקודה XY, והם נפגשים שניהם בנקודה D. מה שאנחנו יודעים, שהשיפוע שלנו הוא בעצם y פחות y1, חלקי x פחות x1. זה השיפוע שלנו. ולכן, את הדבר הזה מוביל אותנו למעשה למשוואת הישר. אם אנחנו נכפיל פה עכשיו את m, נקבל ש-y פחות y1 שווה ל-m כפול x מינוס x1. זאת נוסחה מאוד שימושית. יכול להיות שלחלק מכם בהתחלה יהיה נוח להמשיך להשתמש ב-y שווה mx ועוד b. זה בסדר, אתם תראו אחר כך כמה הנוסחה הזאת היא מאוד שימושית. אז בואו נשתמש בה. מצאו את משוואת הישר העובר דרך הנקודות 1-4 ו-2-1. בשלב ראשון נרצה למצוא את השיפוע. איך מוצאים את השיפוע? למדנו נוסחה. אנחנו לא חייבים עכשיו ללכת כל פעם ולסרטט ולראות למצוא את גודל המדרגה, אלא אנחנו יכולים להציב בנוסחה. מה נקבל? שימו לב, מינוס 1 מינוס מינוס 4, y2 פחות y1, חלקי x2 פחות x1. קיבלנו שהשיפוע שלנו הוא 3. מה נעשה עם הדבר הזה?
יש לנו את M. עכשיו נלך לנוסחה. נבחר את אחת מהנקודות, זה לא ממש חשוב איזו נקודה נבחר, נקבל את אותה תוצאה בדיוק. במקרה הזה בחרנו את הנקודה 2 מינוס 1 ונציב y מינוס y1, y מינוס מינוס 1, שווה ל3 כפול x מינוס x1, x מינוס 2. נסדר את המשוואה ונקבל y שווה 3x מינוס 7. אוקיי, אז עכשיו, אם בעצם מה ראינו פה, שאם יש לנו שתי נקודות נתונות, אנחנו עכשיו יכולים במקום m גם לכתוב את הביטוי של השיפוע. אז בואו נראה תרגיל ונסיים את השיעור שלנו. יש לנו כאן מקבילית שנתונים לנו שניים מהקודקודים שלה. קודקוד A הוא 2,5 וקודקוד C הוא 5,2. אומרים לנו שהצלע AB מונחת על הישר X מינוס 3Y ועוד 13, והקודקוד D נמצא על ציר ה-X. מבקשים מאיתנו למצוא את הצלע CD ואת הצלע AD. אז בואו נראה. אנחנו כבר זוכרים מהעבר שלישרים מקבילים יש את אותו שיפוע, נחזור על זה גם בשיעור הבא. מה השיפוע של הישר AB? אנחנו זוכרים שאם משוואת ישר נתונה לנו בצורה הכללית, אנחנו לא יכולים לדעת ישר את השיפוע שלה, אלא קודם כל צריך להעביר אותה לצורה של המשוואה המפורשת. אז נבודד פה את Y, ונשאיר אותו 1 כ-Y1, ונקבל שהשיפוע שלנו הוא שליש. אם השיפוע של AB הוא שליש, CD מקביל, ולכן גם השיפוע שלו הוא שליש. ניקח את נקודה C, שהיא 5,2, ונציב את השיפוע ואת הנקודה במשוואת הישר. y פחות 2 שווה לשליש שזה השיפוע שלנו כפול x מינוס 5. נסדר את המשוואה וקיבלנו שמשוואת CD היא y שווה לשליש x ועוד 3. אנחנו יכולים לסדר אותה גם שהיא תהיה כתובה בצורה המפורשת, אוקיי? ואז היא תהפוך, אפשר לכתוב אותה כ-x מינוס 3y ועוד 1 שווה ל-0. בסדר? נעבור למצוא את משוואת הצלע AD ובזה נסיים. משוואת הצלע AD בשביל למצוא משוואה של ישר, אנחנו צריכים למצוא את נקודה D, לחשב את השיפוע של AD, ואז להציב בנוסחת משוואת הישר. אבל שימו לב, נקודה D היא נמצאת גם על ציר X וגם על הישר CD. אז אנחנו יכולים להציב את D במשוואת CD ולגלות אותה. כלומר, אם נציב Y שווה 0 במשוואת CD, נקבל x פחות 0 ועוד 1 שווה ל-0, d הוא מינוס 1, 0. עכשיו נוכל לחשב את השיפוע של AD בעזרת שתי נקודות. יש לנו את נקודה A, שהיא 2, 5, d מינוס 1, 0. נציב בנוסחת השיפוע לפי שתי נקודות, ונקבל שהשיפוע שלנו הוא 5/3. אחרי שמצאנו את השיפוע שלנו, כל מה שנשאר לנו זה להציב בנוסחה את הנקודה, מינוס 1, 0 או 2, 5, זה לא משנה, ואת השיפוע. להציב בנוסחת השיפוע ונקבל y שווה ל5/3 x ועוד 5/3. אפשר להעביר למשוואה הכללית ולקבל מינוס 5x ועוד 3y פחות 5 שווה ל0. אז מה עשינו היום? בואו נסכם. למדנו הרבה מאוד מושגים, חזרנו להרבה מושגים שקשורים לקו הישר. אמרנו מה זו המשוואה המפורשת של הישר, y שווה mx ועוד b. הזכרנו שכאשר ישר עולה, השיפוע שלו חיובי, m גדול מ-0, אם הוא יורד, השיפוע שלו שלילי, m קטן מ-0. אם הוא מקביל לציר ה-x, השיפוע שלו הוא 0, והמשוואה שלו תהיה y שווה b. ואמרנו שאם יש לנו ישר שמקביל לציר y, אז השיפוע שלו לא מוגדר, והמשוואה שלו היא x שווה ל-a. אמרנו גם שישר שהמשוואה שלו היא y שווה mx ועוד b, חותך את ציר y ב-0b. ואם b הוא 0, זה ישר שחותך, עובר דרך ראשית הצירים, וראינו שתי נוסחאות, נוסחה למציאת שיפוע של ישר שעובר דרך שתי נקודות, ומשוואה של ישר שהשיפוע הוא M ועובר דרך נקודה מסוימת, וראינו גם איך מחברים בין הנקודות. אז תודה רבה לכם, ולהתראות בשיעור הבא.